כתוב, על קמצא ובר קמצא חרוב ירושלים. מי זה בר קמצא, קמצא בר קמצא? אומר המהר"ל, זה לא היה אנשים. אנחנו גם מבחינה היסטורית לא מכירים את קמצא. אין דבר כזה קמצא בספרי היסטוריה של פרביוס, לא מזכירים אותו בכלל. יש שמצאו שם בשל אדם בשם קמסוס, חושבים שזה אולי קשור. אומר המהר"ל, לא. קמצא בר קמצא, על פי המהר"ל, זה מפלגות. קורה כמו שכתוב, אתה עשה ארץ לקבצים. התארגנויות. לכן זה מסביר המהר"ל, דבר חשוב בגמרא. הגמרא אומרת, על קמצא ובר קמצא, ברוב ירושלים. השאלה הגדולה היא, מה רוצים מקמצא? הסיפור הידוע הוא כך, מה היה ידוע הסיפור, וזה חשוב שנשים לב לסיפור, הסיפור הוא כזה, שקמצא לא הוזמן לשמחה. מה היה? אדם שהיה לו יריב בשם בר קמצא וחבר בשם קמצא. אז הוא רצה להזמין את קמצא. אני אתן לצייר בצורה ציורית שלנו, בשפה שלנו אפשר לצייר את הדברים כפשוטו גם כן. נסביר את זה כך. הוא כתב, שלח הזמנות בדואר, וכתב קמצא, את מה שלא היה בסדר, אז הוא במקום לקחת טיפקס, אתם יודעים, אפשר לקחת טיפקס ולמחוק, לא לקח טיפקס, אלא קשקש על זה, וכתב קמצא. הדואר רואה את המילה קמצא ורואה ליד זה משהו עוד, אז הוא מבין שזה בר קמצא, לקח את זה לבר קמצא לתיבת מכתבים שלו ושם את זה שם. חוזר בר קמצא הביתה, מוצא מכתב הזמנה לשמחה של האויב שלו. הוא מאוד מתרגש, הוא מאוד מתפעל. הוא אומר, באמת, על העולם תאכל חרב, אם אפשר לעשות שלום, למה לא? הוא החליט, מצוין. קורא למשפחה שלו, הולכים לשמחה הזאת, איזה יופי, הגיע הזמן לעשות שלום. הוא מגיע לשם, מתיישב ליד השולחנות, בא לשמחה, עובר משולחן לשולחן, פוגש שם את בר קמצא, שואל אותו, מה אתה עושה כאן בר קמצא? אני אומר, מה זאת אומרת, מה אני עושה פה? הוא אומר, אתה הזמנת אותי, אני אזמין אותך? אתה יריב שלי, אתה אייב שלי, מה לי ולך? איך אתה מעלה בפרעתך דבר כזה שאני בכלל מזמין אותך? הוא אומר, תראה, הנה הזמנה. מה, אתה לא יודע לקרוא? כתוב פה קמצא, אז מה זה ליד זה? מה זה לקשקוש שהיה? לא הסתדרתי עם הכתיבה. ולכן התבלבל לי קצת הדואר, אבל אתה היית צריך לשים לב שכתוב קמצא. למה לא שמת לב לקשקוש הזה? זה לא בר קמצא. סליחה. אז קום ולך. הוא אומר, תראה, כבר אני בעתיקן, זה לא כיהודי. אני משלם לך את המנות שלי ושל המשפחה שבאו כאן. אומר, אני לא מוכן שתהיה בסעודה שלי, בכלל לא בא בחשבון, אתה מקלקל לי את כל המצב רוח שלי, ואתה נשאר שאתה תהיה בסעודה שלי. אומר, תשמע, יש לי פתרון, אני אשלם חצי מהשמחה שלך, אז יש לי שמחה משותפת לשנינו. מה? אתה רוצה איתי להיות שותף? לא בא בחשבון, מה זאת אומרת? אתה רוצה איתי להיות בחשבון? בכלל לא בא בחשבון. מה הוא עושה? הוא אומר לו, תשמע, אני משלם את כל השמחה, אז הכל יהיה על חשבוני, אתה תהיה אורח שלי, אומר, אני גם זה לא מוכן, להיות אורח שלך, מה פתאום? קם, תפס אותו וזרק אותו. חכמי ישראל שישבו שם לא ידעו מה לעשות, שתקו. כלומר, מזה שכדאי לזכור את זה, כמו שהגמרא אומרת במסכת שבת, שלא מכו, אז הם נענשו ראשונה. גם בשואה אמרו שהרבה מהצדיקים, היו התביעה השמימית עליהם, אנחנו לא היינו בשמיים, אבל ככה הם מנסים להבין את התביעה השמימית, לא מכו. נשמע מן הניחלאו, קם ולשין, וכל הסיפור מה שקרה. האדם הזה ודאי לא היה אדם הגון, באמת חכמי ישראל צדקו שזרקו אותו. הלך ולשין לרומאים שמרדו ביהודים, מה הוא רוצה מכל היהודים? מה הם אשמים אם אותו אדם יתאכזר אליו? אתה רואה כמה הוא מושמד האדם הזה, שהוא מוכן בשביל זה לעשות חורבן לעם ישראל. בגלל שהוא כעס על החכמים, על המנהיגים. אבל פה צריך ללמוד דבר נורא. אם המנהיגים יושבים בשקט, אוי ואבוי.
אכן כשפנחס הציל את עם ישראל, המנהיגים היו בוכים, לא ידעו מה לעשות, אומר רש"י, אתה לא מבין הלכה, זה מאוד מסוכן. שתקו, שתיקה היא נוראית. על כל פנים, שואל המהר"ל, מה רוצים מקמצא? קמצא בכלל לא זמן לעסק. אומר המהר"ל, מה זה קמצא כאן? בגלל שקמצא היה החבר שלו, במפלגה שלו. על סמך זה יכול היה לזרוק את בר קמצא. איך אפשר להתאכזר באכזריות כל כך נוראה? לתפוס אותו, לזרוק אותו, בשעה שהוא מוכן לשלם את כל העולם כדי להינצל מהבושה הזו. אם מכאן, חזר לו, תראה כמה גדול ככה של בושה, הוא ביזה אותו בצורה מפחידה. זה הביא את החורבן. אז רואים מכאן, מה זה קמצא? אומר המהר"ל, התארגנויות. קמצא זאת אומרת, כשיש מפלגות, אנחנו רואים גם היום, מפלגות תוקפות אחת את השנייה, לא עושים חשבון מה טוב לארץ. עכשיו שיש הסכם נוראי, הסכם גרעיני עם איראן, עדיין יש התקפות אחד על השני, מפלגות. מפלגות אלה לא למדו לקח. חז"ל אומרים, בית שני על מאחריו, על שנאת חינם. פירוד, מפלגות, מפלגתיות. מפלגתיות זה מלשון פילוג, הרס החברה. הבוקר שמעתי, נסעתי באוטו הישיבה, שמעתי שאחד המפלגה שבאופוזיציה אומר שראש הממשלה צריך להתפטר בגלל שהוא לא הצליח למנוע את ההסכם. ואם הוא היה בשלטון, כנראה הוא צריך למנוע את ההסכם. אלא מה? לנגח, לנגח. זה מה שחז"ל אומרים פה על קמצא, פה על קמצא, כשיש חשבונות פוליטיים, לא יגמרו. אדם צריך לחשוב לא על עצמו, אלא... לכן גם אומר המהר"ל דבר, לא המהר"ל, הרמב"ם אומר דבר חשוב, שנשים לב אליו. הרמב"ם אומר ככה, כתוב במשנה באבות, כל מחלוקת שהיא לא לשם שמיים, שאין סופה להתקיים. מה זה מחלוקת שהיא לא לשם שמיים? אומר אומרת המשנה, כורח בכל הדתות. שואל הרמב"ם, מה זה כורח בכל הדתות? היה צריך להגיד כורח במשה. הוא כותב עם משה, משה לשם שמיים, כורח לא לשם שמיים. מה זה כתוב כבר בכל הדתו? אומר, מי שמתפתה שלא לשמיים, אז אתה יכול לראות שבקבוצה שלו, אולי כל אחד רוצה לתפוס. אין את זה בפיימריז של המפלגות. כשיש פיימריז במפלגות, כל אחד טורף את החבר שלו. ממש משמיץ אותו, נלחם נגדו, ממש. וכבר בכל הדתו, מה שאמרנו, אומר. לכן חשוב מאוד בימים אלה, ולחזק את העניין הזה של אהבת ישראל. אני אוסיף לזה שני דברים, גמרא, שני גמרות שהתבררו על פי זה. גמרא אחת, מסכת בבא קמא. בריש גלותא בבבל הייתה משטרה, כמו שהיום יש משטרה שמסיירת, יש ניידת משטרתית שעוברת ברחובות לבדוק שלא יהיה פשע ולא יהיה בעיות, אז היא עוברת ברחוב לרחוב. המשטרה שלו עושה סיור ברחובות הרדה, והנה פגשו מישהו, עוצרים אותו, מה יש? את מי תפסו? אתם יודעים מי תפסו? את הבלזר זעירה. לא הכירו אותו, זעירה, זאת אומרת, הוא היה קרבה אל הכלים, ולא מכירים אותו, ומה רואים? שיש לו נעליים שחורות, לא היה מקובל. עוצרים אותו ושואלים אותו, תגיד, מדוע אתה שונה מכולם? למה יש לך נעליים שחורות? הוא אומר, אני מתאבל על ירושלים. אתה ראוי להתאבל על ירושלים? כן, אני אדם גדול, מותר לי. מי אומר שאתה אדם גדול? אומר להם, תשמעו, אין בעיה, או שאתם תשאלו אותי שאלה בתור שאני יודע לענות עליה, או שאני אשאל אתכם שאלה בהלכה, ותראו שאני אדם גדול. נתנו לו את הכבוד לשאול ראשון, שאל שאלה עמוקה, הם התפעלו ממנו ואמרו, כן, אתה אדם גדול, אתה משוחרר. תחשבו לרגע, איזה משטרה מטורפת. אדם עם נעליים שחורות, בשביל זה צריכים לעצור אותו? זה טירוף מוחלט, לעצור אדם כזה. וכבר מאוחר, אנחנו רק נמשיך את הדרשה שלנו. אני אדבר כעת, מה אנחנו הולכים לעשות? בגלל גם הגזרה הקשה של הסכם וינה. הסכם וינה. הסכם?
הסכמה עם איראן, בווינה. הם חתמו כבר? חתמו, כן. המילה הסכם וינה זה דימנת הקץ, קנייץ של העולם. הקץ. איפה חתמו את זה? מכיכר תדור הרצל. שם היה עולם. לא בכלל, כזה דור רוצה את זה מבין. מה עושים? מה צריכים עכשיו לעשות? חז"ל אומרים ככה, חבור עצבים אפרים אנחנו. כשאנחנו מאוחדים ביחד, אז זה הכוח. עכשיו צריך לחשוב כמה שאפשר יותר לעשות ערבות בתוך עם ישראל. ולכן אני מסביר שריש גדות המשטרה שלו תפסה את הרב זעירא, זה אליעזר זעירא, עם נעליים שחורות. שאלו אותו, מה פתאום? אמרו, אני מטובל על החובה. תפסו אותו עם נעליים שחורות, חמש נעליים שחורות. שאלו אותו, מה פתאום אתה מלבש עיניים שחורות שזה לא מקובל? הוא אמר, אני מתאבל על ירושלים. אמרו, אתה מדבר על ירושלים, אתה ראוי להתאבל על ירושלים? הוא אומר, כן, אני אדם גדול. שאלו אותו, מי אומר שאתה אדם גדול? אתה לא נמצא ברשימה של מועצת גדולי התורה. הוא אומר, תבחנו אותי. או שאני אבחן אתכם, או שאתם תבחנו אותי, ותראו שאני אדם גדול. נתנו לי את הזכות לבחון אותם, הוא שאל שאלה חשובה. רבו, אתה יכול ללכת, אתה יכול להתאבל על ירושלים. תגיד לי, הם השתגעו? תפסיק בן אדם שהוא אומר, אני מתאבל לירושלים, ישר לחקירות, אתה רואי להתאבל לירושלים? מה אפשר? היות והחורבן בא... אז מי תפס רגע? המשטרה של דרש גלותה תפסה את, זה, את, את אליעזר זעירא עם נעליים שחורות ושאלו אותו למה. זה כתוב בגמרא. כן. מה בא בכמה? בא בכמה? כן. אני שואל, הם השתגעו, אין להם דאגות אחרות, לתפוס חשוד שהוא חשוד, לעצור אותו בגלל שהוא מתאבל לירושלים? אני אענה לך עוד גמרא, לא פחות מעניינת. כתוב שכשחרב הבית והגמרא מדגישה בשנייה, כי חורבן בית שני היה בגסי התחילה, חרב הבית בשנייה, רבו פושעים בישראל, לא אוכלים בשר ולא שותים יין. נודע הדבר לרבי שועה בן חנניה. רבי שועה בן חנניה עשה כנס, אבלי החורבן, אסיפת חירום של כל אבלי החורבן. באו עולם מלא של אבלי חורבן שלא אוכלים בשר ולא שותים יין. רבותיי, האם יש מכם שלא אוכלים בשר ולא שותים יין בגלל אבלות החורבן? ודאי, כולם מרימים ידיים. למה? מה זאת אומרת, הרב, אתה שואל שאלות כאלה? איך הם אוכלים לאכול בשר? קורבנות אין, יין לא מנסחים. רגע, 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 אז מה אתם אוכלים? אבל אנחנו אוכלים לחם, בסדר, אתה, אם זה יתקעה, אנחנו אוכלים לחם. לחם, יש מנחות. תפסיקו גם לאכול לחם. או, הרב, זה קצת קשה, אבל אנחנו... אם זה באת לקרוא לנו, זה אמנם קשה, אבל אנחנו מקבלים על עצמנו. אז מה תאכלו? פירות. פירות, יש ביקורים. טוב, נאכל ירקות. רגע, מה אתם שותים? מה זה שותים? מים שותים. פת במלח תאכל מים ומצרת תשתה. מים? יש ניסוח המים. שתקו. כבר זה אי אפשר, בלי מים. על בלי לחם כבר הסכימו לוותר. אבל על מה הם לא? אי אפשר. אמר להם רבותיי, תשמעו. רגע, בבא קמא, איפה זה על זה? בבא קמא, איזה דבר? סמך, אני חושב. סמך. אני חושב שזה יהיה סמך. ובאסר גם כן בסוד, אני... משהו כזה. אז... ובאסר זה עדיין סמך. בבא קמא, זה נותנת לה, אני חושב. אני שואל, מה קרה לרב יהושע? אבל באת כמה זה רזל. לא, זה רב יהושע עם המילה חורבן. אבל באת רסם את זה, עד רוב הרבה. אז אמר להם גם, תדעו לכם, אי אפשר לגזור על כל הציבור. רגע, אבל כמה זה כמה, מה זה? נו תת, אני חושב. נו תת? בספר, בפרק הקודם, אם אין לי זה דווקא נו תת שם. אין לנו דאגות אחרות, אלא מה? הוא פחד שתקום מפלגה חדשה, מפלגת אבלי החורבן. הוא אמר להם ככה, אם כולם היו יכולים לגזור, לעמוד בזה, הייתי גוזר על כולם. אבל ליצור קבוצה נפרדת, שרק אתם, לא כדאי. פילוג בתוך עם ישראל לא שווה. אפילו שאתם רוצים אותו דבר, יש גלות השליטה. אם אדם גדול, אז הם מבינים שהוא לא מתפרד מהציבור.
אבל אם הוא לא אדם גדול, אז הוא ירגיש את עצמו מיוחד, נפרד מהציבור, זה לא כדאי. לכן לא הסכימו שיתאבל על החורבן רק אם הוא יוכיח שהוא באמת ראוי לכך. רבי שועה לא הסכים שתקום מפלגה חדשה, מפלגת אבלי החורבן. אם כולם יכולים לעשות את זה, אז זה לא כולם. כיוון שאי אפשר, זה לא תפסיק את זה. לא מזוהים בגזרה לציבור, אלא כאילו, זה פלא. הם לא חיברו את אף אחד, הם עשו מעצמם. כתוב, רבו חושים מישראל שלא אכלו בשר ושתה, אף אחד לא חייב אותם. אבל הוא פחד שתקום מפלגה חדשה, שהם יסתכלו על אחרים בצורה אחרת. אולי זה מזכיר את הסיפור עם הרב אברמסקי. פעם בא אליו תלמיד ושאל אותו אם מותר לו ללבוש גאוטו. הוא לא חסידי, החזוניש סבר שבתפילה צריכים ללבוש גאוטו. לא קיבלנו את דעתו בזה, אבל החזוניש סבר שצריך ללבוש גאוטו. גם סבר החזוניש. אנחנו לא קיבלנו את דעתו. אז הוא שאל את הרב אברמסקי אם מותר לו ללבוש גאוטו. הרב אברמסקי היה לו תמיד שפה מעניינת מאוד. אמר לו, בהחלט מותר לך, נותן לך, אבל כן, אבל מתנאי לך שלא תחשוב שיותר צדיק ממני שאין לי גאוטו. תמיד הוא היה מדבר בשפה חדה, שימין אותה בלי מסביב. ישירות, אמרנו, אתה תלבש גרטה בתנאי אחד, שלא תחשוב שאתה יותר צדיק מאני שאני לא בשגרטה. אתה לא פה. הם היו, אמנם הם עשו את זה מעצמם, אבל יש סכנה, שהם ירגישו את הזמן שונים. לא כדאי. אפילו אם זו מעלה, כדאי לוותר על המעלה כדי להיות שונה. אחדות כל כך חשובה. לכן, במיוחד אבלות החורבן, אסור שאבלות החורבן תהיה סיבה להיפרדות. אז זו העבודה שלנו עכשיו כדי לבטל את הגזרה הקשה. ברבור הוא נותן לנו כעת מכה קשה מאוד, ההסכם עם איראן. אומרים שאנחנו שומרים שלא יהיה... דברים בטלים, כמו שצ'מברלינים. בדיוק אותו דבר. עוד באותו יום שחתמו על החוזה, היה הפגנות באיראן, מוות לאמריקה. שרפו את הדגלים של אמריקה וזרקו מוות לאמריקה, מוות לישראל. אמריקה לא צריכה לפחד כל כך, היא כבר מספיק חזקה. אבל אנחנו כן צריכים להבין את המשמעות. זה עצוב מאוד אם אנחנו לא מבינים שהקדוש ברוך הוא בא לטלטל אותנו. מלך קשה זה גימטריה להסכם עם איראן. ואובמה, השם המלא שלו זה ההסכם עם איראן, בדיוק. הוא עשה את ההסכם. ומי חתם? קרי. אם תלכו עם בקרי והלכתם לכם בחמת קרי. אתה מבין? אבל זה חמור. אני לא מבין איך אנשים שלנו היום ישנים בלילה. על החוצפה של הגאים האלה, אנחנו צריכים לזכור מה שכתוב בפרשה, ולא קיליתי את בני ישראל וקינאתי אותם. על החוצפה של אותו אדם שהקריב את המדיינית לפני משה. אז אני רוצה לקרוא קצת מכאן, אני רוצה לשבח של אהבת ישראל, כי היום צריך להתחזק בזה. אני רוצה לקרוא לכם מהספר של הרב"ד, אני עובד כבר אל ב-20, גם זה ספר חדש, יצא. לא יודע מה אתה מכיר, אז זה יצא אתמול, שלשום. ומה זה? רב עובדיה, מה? בעקבות? כן, בעקבות רב עובדיה. אני כותב תמיד עכשיו, לוקח את רב עובדיה ומוסיף על זה דברים גדולים. הוספתי פה קשר לארץ ישראל, פרנסה של ארץ ישראל. וזה ט"ו בשבט. אני מוסיף תמיד מדבריו. כדי שלא נשכח אותו. אני פוחד, אני רואה שאנשים מתחילים כבר לשכוח. זה הזמן עושה את שלו ואני לא רוצה. כיוון שהוא עשה מהפכה גדולה בעם ישראל ואני רוצה שהמהפכה תישמר. עכשיו בוא נקרא את מה שהוא כתב על אהבת ישראל. נאמר באבות, יהי כבוד חברך חביב עליך כשלך. בגמרא ובאמות אמרו, 12,000 זוגות תלמידי חכמים אלה רבותי. כדאי שנשים לב, לא 24,000 תלמידים, אלא 12,000 זוגות תלמידים. אבותא היה, תודה. אבותא
החברותה היה כמו זוג אחד, אבל רק עם החברותה. אחד עם החברותה השנייה כבר לא קיבל להגיד את זה. אתה יכול לשתות כוס אחד מהם, הוא יקבל מהחום הזה. ברוך אתה אדוני אלוהים ומלך עולם שהכל נביאו בדברו. שהכל שימו לב, זוגות אבידים, אחד עם השני היו חברות הטובה. זוגות, כמו זוג. אבל, מפני שלא נהגו כבוד זה וזה, לא עם החברות אני חושב, כולם מתו בחייו של הרבי עקיבא. פרק אחד בפסח לפוס העצרת. עד... לא נהגו כבוד בתוך חברות, או זוג וזוג. זוג וזוג כנראה לא נהגו. לא קוראים להם. 24 תלמידים, זוגות תלמידים. תגידו לא יהיה בסדר, באותו שניים יהיה בסדר. בחברותות יסתדרו אחד עם השני. אחרי שבילד זה הוא יגיד לך להתמיד. זה היה ביחד, חברותות היה בסדר. אבל בחברות השנייה כבר לא כל כך נהגו כבוד אחד עם השני. עד שבא רב עקיבא אצל רבותינו שבדרום ללמדם תורה. והם אבני בלנס, אבשינו בלפאי, אבסו בחלפת רביל ברילאי, ואבשינו בלזור ושמוע. אמר להם רב עקיבא, בניי, התלמידים הראשונים לא מתו אלא מפני שלא נגעו כבוד אלא מזה, והייתה אינם שרה בתורה של חבריהם. אתם לא תנהגו כן, מיד עמדו מילות תורה את כל ארץ ישראל. כתב הרמב"ם. מצווה על כל אדם, לאהוב כל אחד ואחד מישראל כגופו, שנאמר, ואהבת אותך כמוך. יכבד את חברו כמו שהוא רוצה בכבוד עצמו. ובשאר הכוונות כתב, קודם שיסדר אדם בתפילתו בית הכנסת, יקבל עליו מצוות אהבת אותך כמוך, ויכוון לאהוב את כל אחד ואחד מישראל כנפשו. על ידי כך תהיה תפילתו פעולה בכל תפילות ישראל, תוכל מה לעשות כאלה. אני רוצה להוסיף יותר, כי חז"ל אומרים, כשיש אחדות בעם ישראל, האויב לא יכול לעשות כלום. חברו, כשעם ישראל מחוברים ביחד, אפילו עצבים, יש בתוך עם ישראל אנשים שעובדים עבודה זרה, אנחנו, למה? הטוב יגבר על הרע. לכן הקדוש ברוך הוא אומר, אם יש אחדות בינינו, אני סומך שהטוב... בזמן אחר זה היה. בזמן הרב שהיה. גם בזמן אחר, כשכתוב שהם לא דיברו לשון, לא הנשינו אחד על השני, אז לכן הם מנצחים. היו ביחד, כל העם. אצל דוד, שהיה לא קרה. בזמן הרב היו כולם ביחד. היו עובדי עבודה זרה בתוך עם ישראל? רחב היה מפיץ עבודה זרה בעולם. לא סתם, על כל שורה ושורה של חרישה שם פסל. והם יצחו במלחמה. כן, בגלל האחדות. הייתה אחדות בתוך עם ישראל. פעם אחת בהיסטוריה דבר כזה שהאחדות עם ישראל? לא, זה לא. יש תקופות. כשיש אחדות, יש הצלחה. אין אחדות, יש סכנה. רמת הר סיני, היו כלב אחד. זהו. שם היו, אני לא אספר את ההיסטוריה כי אין לי את האפשרות למדוד מתי כן, מתי לא, אבל חזרנו לנו לא נקרא. כשיש אחדות לעם ישראל, אז אנחנו מוכנים. היות שאנחנו נמצאים עכשיו בשעה קשה מאוד של ההיסטוריה, מאוד קשה. וזה מזכיר לי את מה שאני יודע משם הגאון מווילנה. הגאון מווילנה אומר שמלחמת גוג ומגוג היא רק 18 דקות, סך הכל. רק פצצת אטום יכול להיות. 18 דקות אי אפשר פה, רק פצצת אטום. אבל לפי גאון שם כתוב שיכול להיות שזה היה כזה מלחמה, לא יודע, בשמיים ופה לא רואים שום דבר, לא רואים שום דבר, אוכלים... אמרתי לך, בגלל מצעדי התועבה אני מאוד מודאג. מה? בגלל מצעדי התועבה אני מאוד מודאג. כל פעם שיש מצעד גאווה אנחנו מקבלים מכה משמיים. גירוש גוש קטיף, מלחמת צוק איתן, כל הצרות זה באים שם. הרב אמר פעם שזה כל הרבי עקיבא שהוא צחק וכל ה... שכתוב מרס, מסכנות בירושלים, שכתוב על זה וזה וזה. אני לא, היום אני לא חושב ככה, אני חושב שבדיוק בגלל התועבות. בגלל התועבה, זה סוף העולם.
גם הסבל שלהם זה סבל נכון. מבול, הם מביאים את המבול לעולם. כשזה יתפשט בארץ ישראל עכשיו, חוששה לי מאוד. מאוד מאוד מוטרד, מאוד מאוד מוטרד. ועוד יותר, כשהקדוש ברוך הוא נותן לנו סמליות, זה היה בכיכר תדר הרצל, תבינה. איפה זה כיכר? באבינה יש כיכר תדר הרצל, שם היה המלון. ושם חתנו את הארץ. שאלו את הגאון רב שמואל שמלכה הורוביץ, איך אפשר לאהוב את כל אחד מישראל במידה שווה לו? יש בהם גאונים, צדיקים, יש בהם אנשים בינוניים, יש בהם אנשים פשוטים מאוד. איך אפשר להשוותם את כולם אותו דבר? השאיר להם הרב שגם מטבעו של האדם הוא לא אוהב את כל לבריו במידה שווה. למה? אם נותנים לו מכה על הלב, הוא ישים את היד לספוג את המכה. ישים את הזרועות נגד החזה, שהמכה תבוא על הזרועות ולא על הלב. וכן, אם באים לקוט על הראש, הוא מיד שם יד על הראש. לפי שהלב והמוח של האדם יקרים לו מכל, שבהם תלויה כל החיים שלו. לכן רוצים לומר חידוש, שמותר לחלק את האהבה, או שיותר, זאת אומרת שמותר, כנראה הוא סבור שצריך לחלק את האהבה. את הצדיקים צריכים לאהוב יותר, את הפשוטים פחות. אז כך אומר, אף שאוהב את כל איבריו, בלי יוצא מן הכלל, כן הדבר באהבת ישראל. את הגאונים הצדיקים יאהב כבבת עינו, גם כן הם נקראים מן העדה. את האברכים תלמידי חרבים יאהב כמו הלב והראש. את האנשים בינוניים יאהב כמו זרוע ויד, את פשוטי העם כמו הרגליים. על כל פנים, יש לחוש אהבה כלפי כל אחד ואחד. אחד המרבה ואחד המעמיק. היום זה ירושלמי. לא תיקום יותר מהמרקל, זה ירושלמי. ירושלמי אומר שאדם צריך להרגיש את עצמו איבר בגוף גדול. עם ישראל זה הגוף, וכל אחד הוא חלק מתוך הגוף הגדול. לכן אני אומר ירושלמי, לא תיקום לו איתו, משל, הוא יהיה ירושלמי משל, מה המשל של ירושלמי? משל לאדם שיש סכין ביד ימין, הוא בא לחתוך בבשר, ירדה הסכין על יד השמאלית וחטפה את הסל החתך ביד השמאלית. האם יעלה על הדעת שהיד השמאלית ייקח סכין ותתקור את חזרה את היד הימין? לא בא בחשבון. למה? כי זה אותו גוף. גם הרי כל ישראל נחשבים בגוף אחד לפני המקום ברוך הוא. אבל עקיבא אומר, אהבת לך כמוך זה כלל גדול בתורה. אז פה יש סיפור מאוד מוזר. אני לא הבנתי את הסיפור, ממש לא הבנתי את הסיפור, אבל סיפור מאוד... חלק מהסיפור הוא מובן, חלק מהסיפור הוא יותר מובן. אבל בעיר דומלין שימש המערם הרב של העיר. וגם הרב העיר וגם ראש ישיבה. היה שם עוד ישיבה גדולה, בראשות של הגאון רב שמעון זה אוירבך, חתנו של המהרש"ל. פעם התקשרו הבנים ראשי ישיבות בפירוש של התוספות. המערם עיר בפלפול ויישב את התוספות. רב שמעון אומר, רב שמעון זה ממש צריכים להוסיף רב. אז נהיה שני ויכוח, רבנו של עולם, אני לא מבין, אלו ואלו אלוקים חיים, מה פתאום נהיה מחלוקת בעיר? לא, על זה אני לא יכול להבין. עוד יותר גרוע, שמנהיגי העיר אמרו, מי שלא צודק, שיתפטר. עד כדי כך המחלוקת הייתה קשה שהם אמרו כך. החוץ על מה? איך צריך לפרש את התוספות? אם כמו המערב, בפלפול, או שצריך להוסיף תיקון דפוס. החליטו לפנות אל הגאון שמואל אבואב, רבה של אמסטרדם, ויחווה את הדעה. והיה, אם יכריע כאחד מראשי הישיבות, על ראש הישיבה שלי להתפטר מתפקיד ראש הישיבה. הרב הסכים שצריך להגיע לסיף עוד דבר. לכן המערב התפטר משפטו. אבל הגאון רב שמואל זה לא הסכים, גם הוא התפטר. השי הקהילה עמדו על כך, שלא ויתרו לו, התפטר גם שמעון זאב ממשרתו, ונשארה דובלין ללא רב לראש ישיבה. בצר להם פנו אל הגאון המהרש"ל, שהיה רב עמד באוסטרה, שלחו לו כתב רבנות על קהילת דובלין. המהרש"ל קיבל את הקריאה של פרנסי דובלין, ושם יד לדובלין. והודיע כי בשבת הבא ידרוש את ראשתו הראשונה בתור רבה של דובלין.
אחרת רשותו הנפלא כדרכו בקודש אמר, תמוע בעיניי, מה לא פה הנושאים עליי לשמש כרב בנגב לולים? על האוסטרה, הקהילה שאני משמש בגרב, הרבה יותר חשובה. מה, הם עוד חושבים שאני אעזוב את אוסטרה בפני לולים? וגם הקושייה עליי? למה באתי? אבל, טוב, אני יכול לתרץ למה באתי, כי בכל אוסטרה אין שני בעלי בתים כמו שיש לכם. המערם והרב שמעון זאב, ואלה גאונים, אין לי בקהילה. אז אולי אני באתי בגלל הגאונים האלה. הנה המערם השמעון זאב באמת גדולי הדור, אולם, אבל ראשי קהילת לובלין הקושייה מגומדת. מה פתאום קראו לי? אמנם, אוי ושלחתם בכתב הרבנות, וקיבלתם עליכם את הרבנותי, אני גוזר עליכם בגזרת רב, תחזירו את הכל לישמעו. את המערם להחזירו למשלתו כרב בבית דין וראש ישיבה, ותרב שמעון למשלתו ראש ישיבה, כך הוזהרו שני הגדולים למשלתו. אך לא ארכו ימים, רב שמעון זאב מתקבל לרב עבד ליברק, ויוותר המערם לבדו, ושלום אדוני ישראל. אני לא מבין את הקהילה. אני שהמרש"ס צדק, כך צריך לנהוג, זה פשיטה. הוא עוד עשה לשם, עשה שלום, וגמרנו. אבל אני רואה רק מה זה מחלוקות. הדברים טיפשיים יכולים להפוך עולם. מחלוקת טיפשית יכולה להפוך עולם. אני זוכר גם כן, זה לא היה מחלוקת ברוך השם, אבל זה גם כן היה רעש גדול. אם להגיד מה ירד הגשם או מה ירד הגושם. עם סגול או עם... איך לפרש תוספות זה מחלוקת לשם שמיים, זה מחלוקת... אבל הם לא צריכים לאבד את הראש. נכון. אני זוכר גם את המחלוקת שהיה עם השולט המשה פעם, שאתה אומר, איך שאתה רוצה תגיד, מה? אתה רוצה להגיד הגשם, תגיד הגשם, זה הגושם, זה הגושם. זה לא קריטי. אני זוכר שהיה ויכוחים גדולים, הדפיסו ספרים לשכנע אחד את השני. אני לא, לפעמים יש דברים שצריכים הסבר, אבל משם אני יודע מה זה מחלוקת. כוחה של מחלוקת הוא מטורף. וזה אנחנו צריכים עכשיו ללמוד. אנחנו נמצאים בשעה קשה מאוד של ההיסטוריה, קשה ביותר. ערב השעה של בדיוק היה אותו דבר. אנחנו צריכים לדעת, לחזק בדבר אחד בתוכנו, אחדות, אהבת הבריאות, כמה שיותר אחד. אנחנו חושבים שמדינת ישראל גם יש להם פצצה אטום. אז מה? אני לא יודע מה שאתה מדבר. אתה יודע מה בראש הדבר משחקי אטום? לא, הם מפחדים להתחיל את זה. לא, זה לא מפחדים, יש להם הרבה כסף עכשיו, לשלוח להם לטרוריסטים. אל תירגע, אסור להירגע רגע אחד, זה מצב קשה ביותר. הדרך היחידה זה אנחנו צריכים לעשות משהו. אחד מהדברים זה לחשוב כל יכולת, איך לתקן את הנושא של בן אדם לחברו. זה מה שהיצע שחז"ל נתנו לנו. חז"ל אמרו, ולכן אמרו חז"ל, על קמצא בר קמצא חרוב בשמיים, כשיש מפלגות, כשתוקעים את ראש הממשלה בשעה קשה כזאת, הטיפשים, אחד מהטיפשים המטופשים ביותר, אמר לו, אתה צריך להתפטר בגלל שלא הצלחת. ריבונו של עולם. זה חסך של אנשים.